ميغان ولا مش ولا شي אנחנו צריכים לזכור במשולשים, אני חושבת שהדבר הכי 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 חשוב, שני דברים, שכל הזמן ישמור את המישור של הגוף. אם אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים ביחס למישור הגוף, כבר זה השלב הראשון. והשלב השני זה לנסות תמיד לעבוד נגדי. מה זה נגדי? הגוף בא תמיד לכיוון אחד, לכיוון הרגל הקדמי, היא כפופה וישרה, והרגל השמאלית היא העוגן. כמה שנעגן יותר את הרגל הנגדית, ככה בעצם נוכל להגיע לתנוחה יותר ויותר נכונה. נוכל יותר ויותר למתוח את הגוף. ואיפה הרגל האחורית הזאת, העוגן? אנחנו צריכים לשים לב לעקב ולסכין של הרגל. אז נפתח את הרגליים, נתחיל לרקודים. לכפוף את הברכיים, להניע את האגן, להניע קצת ולגלגל קצת את האגן קדימה ואחורה, וליישר את הרגליים, ותבדקו שבאמת הרגליים הם בקו אחד. אנחנו לוקחים את העקב השמאלי מעט לאחור, מטיילים עם האצבעות של רגל ימין ומנסים להרגיש את המישור, המישור הזה. מעבירים את המודעות לעבר הסכין, לעבר העקב. ומזה אנחנו כופפים לעבר הרגל הימנית. עוד פעם בודקים את המישור שלנו. רק כופפים מעט בערכה כדי להניח לעצמנו רגע את התחושה של העברת המשקל לאחור מעט לעבר הרגל האחורית. ונמקם את עצמנו על הברכה כפופה וננסה לקחת את הברכה כפופה ולהרחיק אותה לאחור מעט, נסדר את הכתף השמאלית וניישר לאט את הברך הימני, והיד הימנית נמצאת לפני הברך. ועכשיו נרים את יד שמאל מעלה, ניישר ונעביר את המודעות לעבר, עוד פעם הסכין, העקב, ואנחנו כופפים למטה עד לדרך. ועכשיו נביא גם את היד בקו אחד עם האוזן וננסה להרגיש באמת את הקו האלכסוני הזה. שלוש, ארבע, חמש, ונתרומם. ונסובב את העקב הימני, נסובב את העקב השמאלי. עוד נעמוד קודם ישר, ננסה להעביר מודעות לעבר הרגל האחורית, לעבר המישור של הגוף, ונכפוף את ברך ימין, נניח את היד מעל הברך וניישר ונכפוף, ועוד פעם נעביר את המודעות לרגל האחורית, נכפוף, ניישר ונכפוף. נייצב את עצמנו ונביא את היד שתבוא לפני הברך וקצת תרחיק את הברך, ועכשיו ניישר. עוד פעם נעביר את המודעות לעבר הסכין של הרגל וניקח את יד ימין למעלה ונביא את יד ימין לאוזן וננסה לבדוק את האלכסון של הגוף. ונרים את הגוף. עוד פעם, נסתכל.
נביא את היד למאחורי ברך, אבל נראה שהברך באמת לא נופלת קדימה, ניישב את הרגל, נפתח את הכתף, נרים את היד, ושוב נביא אותה אל האוזן. אחת, שתיים, שלוש, תשומת לב לאחור, ארבע, חמש, נתרומם, נהפוך את הרגל הימנית, נסדר את השמאלית, נכפוף את הברך, נביא את היד עכשיו למאחורי הברך, ניישר את הרגל, נרים את היד, ניקח את היד לאוזן. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, בנת גוף. עוד פעם, מישהו, סכין, עקב, ומתחיל להוריד את הגוף למטה. נביא את היד לפני הקרסול, או את היד אל הקרסול והאצבע אל הרצפה, או את כל היד מונחת, אפילו שהכתף תבוא מעט קדימה. אנחנו רוצות לקרוך את היד ולנסות להוריד את האצבע באמצע הקשת, אם אפשר. ועכשיו אנחנו פותחות את הכתף השמאלי. אנחנו מיישרות את הראש, אוספות את הסנטר, מרימות את היד למעלה, שאיפה. שאיפה, סנטר, ולקח את הראש לאחור. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ולהתרומם. לסובב הקן, רגל, ליישר ולרדת. עוד פעם, אנחנו מנסים להגיע לחלק הקדמי, לסובב את האגן, להרים את היד, סנטר, ראש לאחור מיד. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ולהרים את הגוף. להרים את הגוף. ואנחנו מסובבים, ימין, שמאל, ועכשיו אנחנו הולכים לחלק האחורי של כף הרגל. באים אל החלק האחורי, אתם רואים רק האגודל תופס את הקרסול, מרימים את היד, סנטר הסוף, ראש נופל. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, להרים את הגוף. ליישר, לאט, להוריד את הגוף. היד בעלי החום, לפתוח את הכתף, להרים את היד, סנטר, להרים את הראש, להפיל. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ולהרים את הגוף. להיכנס את הרגליים, לכפוף, לשחק קצת עם האגן. להוריד את הידיים, לכפוף ליישר ולכפוף את הגוף למטה. שימו את הידיים על הירכיים ולהרים את הגוף.
אנחנו באים אל הרגל הכפופה. תרדו אל הרגל הכפופה, תניחו את המרפק. תביאו את מודעות לרגל האחורית. והיד באה לפני הרגל, לפני העקב, והיד עולה למעלה. אנחנו מביאות את היד באלכסון רחוק. ומסתכלות אליה. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ולהרים את הגוף. ולהסובב, לכפוף את הרגל, להניח את המרפק, לסדר את הגוף, להביא את היד לפני הרגל, להרים את היד, להביא אותה אל הקוסם, להסתכל, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ליישר. אותו דבר, היד בא למאחורי הרגל. לכפוף את הברך, להניח את היד, להביא מודעות לרגל האחורית, לשלוח את היד למאחורי הרגל, להעביר את היד. לא, אנחנו לא נעביר. קשה לי לעשות עם השתייה. מעבירות את הגוף לעבר החזית הקדמית, אנחנו כופפות את הברך הימנית. אנחנו מביאות הגוף קדימה. אנחנו מניחות את הידיים, גוררות מעט הרגל ואוספות את העקב לאחור. והן מרימות את הגוף. ובאות עם הגוף ישר קדימה, לאט נמחות את היד השמאלית מעבר לרגל הימנית, אוספות את שרירי הירך. בואו נשים את היד לפני הרגל, לאסוף את שרירי הירך, לפתוח את הכתף הימנית, להרים את יד ימין למעלה. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, להוריד את היד, לכפוף את הברך לפעמים. לעבור לצד השני עוד פעם. במשולש הפוך, הרגל האחורית נכנסת יותר פנימה. אנחנו מורידים את הגוף ישר, אוספים את הירכיים, האגן השמאלי הולך לאחור, הימני הולך קדימה, להניח את היד, לאסוף כמה שאפשר את הירכיים, להרים ולקפל את יד שמאל, ועכשיו לתפוס את הירכיים, לקחת את הגוף לעבר היד ולעבר רגל הקדמית ולסובב את הגוף לצד שמאל. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, להוריד, לכפוף את הרגל ולעלות. עוד פעם תניחו ידיים על עצמות האגן, את הגוף קדימה ולראות את הגוף למטה. ואנחנו מחמיאים את הגוף. עוד פעם, רגל ימין מסתכלת לעבר החזית הקדמי, לכפוף את הברך, לקחת את העקב השמאלי,
שממש לוקחים את הרגל דווקא ההפך, דווקא ב-180 מעלות, הלינגר לוקח מעט את האצבעות קדימה. ומאוד אפשר לנסות להוביל את הגן, את עצם הישיבה הימנית, לאחור, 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 לכפוף את הברך. להרים את הידיים, להביא את הידיים לתדסנה, להביא את הגוף קדימה, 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 להעביר את המרפק השמאלי, מרפק ימין למעלה, להסתכל קדימה. להוריד את הידיים, ליישר את הרגל הימנית, לתפוס את הקרסון, להרים את יד שמאל, להסתכל למעלה, להרים את הגוף. להחליף, עוד פעם, שמאל, לאחור, לאחור, לאחור. לכפוף את הברך, ידיים בתדסנה, להביא את הגוף קדימה, מרפק, מרפק שמאל למעלה, להסתכל קדימה, 4, 5, להוריד את הידיים, יד שמאל תופס את הקרסול, ולהרים את הגוף למשולש. מעל העקב ומרמים את הידיים ללוחה מספר אחד. פותחים לשתיים. מרמים את היד בכפיפה לאחור, משורים את הרגל. מסובבים את האגן ובאים שוב אל המשולש. ומתרוממים. מסובבים רגל ימין, שמאל, מסובבים את הגוף לעבר רגל השמאלית, כפיפת ברך. ידיים מתרוממות למעלה. אחד. להניח את היד ולקחת כפיפה לאחור. ליישר את הרגל הקדמית. לאט להביא את היד קדימה. ולפתוח את ולהרים את הגוף. ולבוא אל הראשון. לפתוח לשני. אני חושבת שעשיתי אז את השני. לצד השני, לבוא לראשון, לפתוח לשני, לבוא להקשתה, ליישר את הרגל, ולבוא למשולש.
רגל שמאל לאחור. יש כאן שטיח, אני לא יודעת אם אני אוכל לעלות לשיווי משקל, אני מנסה רק להרים את העקב השמאלי, להרים, לעמוד, להזים את הגב ולהתרומם. של עסקי של גוף ולהתרומם. בואו נעשה ארבע תפילות לפני שנרד לעשות לאגם לגשר. בואו יחד איתי לבלבויות, כפיפה לאחור, קדימה. רגל ימין, שמאל, פלנק, שטור האגן, ריד, כתיב ראש למעלה, גלגל אצבעות, תביאו את רגל ימין למעלה, כפוף, רגל ימין קדימה, סובב עקב שמאל, יוחם אחד, פתח לשתיים, ימין לאחור, ישר רגל, בול המשולש, תסתכל
פעמים, לוחם אחד, יד ימין, שמאל לאחור, לוחם אחד, פתח שתיים, לאחור, יושב רגל, משולש, נח, נח, יד יד, פלנק, והכלב, חמש נשימות, המנקבים, כפפים כאן, כפות. ידיים על עצמות הרגליים, נשימה רכה, נשום, להפיל את הברכיים לצד שמאל, לפתוח את יד ימין. שאיפה, דלת הברכיים,
להשאיר את הכתף הימנית, ראש לכף היד הימנית. להרים את הברכיים, להפיל אותם לצד ימין, לפתוח את יד שמאל, להסתכל לשמאל. תסתכלו עם השמאל על הימין, שאיפה להפיל את הברכיים לצד ימין, ראש לצד שמאל. להרים את הברכיים, תרחק את כפות הרגליים ברוחב המזרון, ידיים, שאיפה אל החזה, להרים את האגן, שלבו את הידיים, לכו אל הכתפיים, משקל אל הכתפיים. עכשיו מי שיכול לעשות גשר, שיעשה גשר, להרים את הגן, להביא את הידיים. להרים את הידיים, את הגן. עכשיו אתם זוכרות, צריך להביא את הראש פנימה כמה שאפשר, פנימה כמה שאפשר, ומכאן להרים את שוב אל החזה, חוטו ימינה ושמאלה, מעגלים, מעגלים, תניחו את כפות הרגליים, תיישרו את הרגליים. אני אספור 20 כדי רק לדעת מתי לקום.
שרוצה להמשיך להשכב, זה בסדר גמור. קחו את הזמן שלכם. אני כופף את הברכיים. לוקח את הברכיים אל החזה. מפילה את הברכיים לצד ימין. מביאה את יד ימין קרית. מקרבת את הגוף אל הברכיים. סופרת 5. מרחיקה את רגל שמאל, מתרוממת. במקרה שלי, אני מאוד אוהבת לסיים עם הלוטוס. אתם יכולות לסיים את זה בישיבה על כרית. בכל אופן, שמור לנשימות לסדר גודל של כ-20 נשימות. כ-10 נשימות בישיבה מקופלת. רגליים מקופלות, גב ישר, ידיים על הברכיים. תדאסנה, 8 נשימות. חמש נשימות. תודה רבה. היו שעתיים, אתם יכולות לחלק לכם את זה, אתם יכולות לא לעשות, כן לעשות. בכל אופן חשבתי שכדאי לי לתת לכם איזושהי הנחיה לפני שאני מגיעה, כי כשאני מגיעה אני נכנסת לבידוד, ואז אני ממש הוביל שיעורים שתוכלו להסתכל במחשב ולבצע את השיעור בעזרת המחשב. אז, Namaste.